על מנת לתאר תנועה של גוף שנע על גבי מסלול מעגלי, השתמשנו בווקטור R. הווקטור R הוא וקטור שיצא מראשית הצירים, והצביע על כל נקודה ונקודה במהלך התנועה של הגוף. הגדרנו שתי מהירויות. מהירות ראשונה היא המהירות שבה הזווית של הגוף משתנה, קראנו לה אומגה, ומהירות שנייה אומרת לנו כמה מטרים הגוף עושה בכל שנייה ושנייה במהלך הסיבוב. קראנו לה גם מהירות קווית. את המהירות הקווית V מצאנו על ידי גזירה של הווקטור R. למהירות הקווית מצאנו שיש גודל שהוא קבוע, R כפול אומגה. אנחנו מדברים כאן במהירות שהיא מהירות קבועה, ולכן לא מפתיע שגודל המהירות הוא גודל קבוע. כיוון המהירות משתנה בכל שנייה ושנייה, הוא ניצב לווקטור R ומשיק למסלול המעגלי שלנו. נרצה למצוא את התאוצה. רגע, למה תאוצה? הרי מדובר בתנועה מעגלית במהירות קבועה. נזכור, מהירות היא וקטור. לווקטור יש גם גודל וגם כיוון. אמנם גודל הווקטור הוא קבוע, R כפול אומגה, אבל כיוון הווקטור משתנה כל הזמן במהלך התנועה, על מנת להשאיר את הגוף בתנועה המעגלית. ומכיוון שכך, נצפה בהחלט לקבל תאוצה. את התאוצה נמצא על ידי גזירה של הווקטור V. A שווה מינוס אומגה בריבוע כפול R קוסינוס אומגה T X כובע מינוס אומגה בריבוע כפול R סינוס של אומגה T, כל זה בכיוון Y כובע. נסתכל על הווקטור A, לאחר מכן על הווקטור R, ושוב על הווקטור A, ושוב על הווקטור R, ונגיע למסקנה שהווקטורים דומים מאוד. את הווקטור A אנחנו יכולים לכתוב כמינוס אומגה בריבוע כפול הווקטור R. מסקנה חשובה. הווקטור A יש לו את אותו כיוון כמו של הווקטור R, רק הפוך. היות ויש לפני מינוס, ואומגה בריבוע שהוא גודל חיובי תמיד. ולכן אנחנו יודעים שבכל רגע ורגע, כיוון התאוצה הפוך מהכיוון של הווקטור R, כלומר מצביע פנימה. זו התאוצה בנקודה הזו, והתאוצה בנקודה הזו גם היא מצביעה פנימה, ובאותה מידה התאוצה בנקודה הזו תצביע גם פנימה, הפוך בדיוק מהכיוון של הווקטור R. נרצה למצוא את הגודל של הווקטור A. הגודל של הווקטור A, נוכל גם כאן להשתמש ברכיב ה-X בריבוע ועוד רכיב ה-Y בריבוע שורש, או לשים לב לקשר ולהבין שהגודל של הווקטור A יהיה פשוט אומגה בריבוע כפול הגודל של הווקטור R. ובכל מצב, הגודל של הווקטור A הוא אומגה בריבוע כפול הגודל של הווקטור R, R גדול. קיבלנו שלתאוצה יש גודל קבוע. הגודל של התאוצה, אומגה בריבוע כפול R. אומגה בריבוע כפול R יכול גם להיכתב, אם נשים לב, הגודל של V הוא R כפול אומגה, כ-V בריבוע חלקי R, כאשר V בריבוע הוא פשוט שווה V ערך מוחלט בריבוע. כך מסמנים בעצם גודל של וקטור בריבוע. נסכם. כאשר גוף נע בתנועה מעגלית, במהירות קבועה, המהירות שלו משתנה בכל רגע ורגע בכיוון. כלומר, גודל המהירות קבוע, אבל הכיוון משתנה. מכיוון שכך, נצטרך תאוצה. התאוצה אחראית על השינוי בכיוון המהירות. התאוצה מכוונת פנימה. אילו היינו מעוניינים במהירות משתנה, היינו צריכים תאוצה שתהיה גם מכוונת בכיוון המהירות. אם היא הייתה מכוונת בכיוון המהירות, היינו מקבלים מהירות גדלה, נגד כיוון המהירות, מהירות משתנה. כלומר, היינו צריכים תאוצה משיקית. היות וקיבלנו כאן תאוצה שהיא לא משיקית, כלומר, אך ורק תאוצה לכיוון מרכז המעגל, אין לה רכיב בכיוון המשיקי, כל מה שהיא עושה זה רק מונעת מהגוף להמשיך בקו הישר שהוא היה רוצה להמשיך בו בכל רגע ורגע. הוא בעצם מעקמת את כיוון התנועה של הגוף, אבל לא נוגעת בגודל המהירות של הגוף שנשאר בכל רגע ורגע R כפול אומגה.